נועם, קוסם המילים. כתבה ריקי זקן. נועם יקריא לי סיפור לעת ערב, לאט ולא ימהר, ושקט בחדר, שקט לעת ערב. נועם יקריא לי סיפור וקולו נעים וברור, הוא יקריא, ידפדף ויעביר, ומילותיו יישארו תלויות באוויר. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. פעם מזמן שהייתי קטן חשבתי שנועם קוסם, ולפני שהוא פותח ספר הוא לובש גלימה קסומה. נוקש על הספר שלוש פעמים עם מטה קסמים, וככה יוצאות לו כל המילים. נועם קורא לבד בלי עזרה של אף אחד, הוא מספר שהוא למד, והוא יקריא לי סיפור נחמד. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. ובשבילי הוא נועם, קוסם המילים, אשר בא מן העתיד לקחת אותי בטיסה קלה אל החלל, להגיע עד לעננים, לרחף עם המילים. בשבילי הוא נועם, קוסם המילים. נסיך על הירח. כתבה ריקי זקן. כבשה אחת בשדה ביקשה בכל כוחה, קח אותי איתך. כי הבית ראה, אמרה הכבשה, חבריי הכבשים ישנים, בוא נלך לטייל פן העיר, אם תרצה קח אותי איתך לעיר. כבשה קטנה שובבונת, לא נרדמת הקטנטונת, והיא רצה בטלטלי המקפצים, ואני עושה לה עם האצבע כבשונת שקט פן העיר את האחרים. ומה פתאום ואיך קרה שכל הכבשים נרדמו ואת ערה? ספרי כבשונת, מה קרה? סיפרה הכבשה שהיא התעוררה, רע משמיים הקפיץ אותה נורא, ראתה את חבריה הכבשים לצד השני מתהפכים, ובשינה עמוקה ממשיכים. אמרה הכבשה, גם אני מהרעם שכחתי, ודע לך מהרעם כלל לא פחדתי, הרעם רק העיר אותי אז התעוררתי. בא, נלך לטייל, מבקשת הכבשה. נלך פן העיר, אם תרצה, קח אותי איתך, לעיר. ואיך תסתדרי בעיר כבשונת, העיר גדולה, ואת קטנטונת? טוב, הסכימה הכבשה, שנשאר, ביקשה, ספר לי, ספר, מדוע אתה ער? הבית, חבריי הכבשים ישנים, ספר בשקט, בן העיר. אחר כך אם תרצה, קח אותי איתך, לעיר. אמרה הכבשה שיש לה חשק לשיר. ואני אומר לך כבשונת, זה
זה זמן מנוחה. הצטרפי לחברייך. ונומי לך. בינתיים אספר לך על נסיך קטן שהלך והלך עד שהגיע לירח. מה מצא לו נסיך קטן על הירח, והאם הירח צוחק? שאלה הכבשה עם פה מפעק. על הירח, בשביל הכוכבים, מצא לו שם נסיך, חברה אמיתית. על הירח, מאחורי העננה, נסיך מצא כבשה קטנה. והוא כתף לכוכב, ונתן בידה, והלך, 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 על הירח. הצטרובל שנפל, כתבה ריקי זקן. ראיתי הצטרובל שנפל, חשבתי לעצמי, חבל, הצטרובל יפה, כמו יעלום, יכולתי להביא לך אותו כבר היום. וזה היה משמח, כי הצטרובל לא רק יפה, הוא גם שמח. זה היה משמח אותך עד כדי כך שהיית מתקרבת ומחבקת אותי חזק. כי אני מכיר אותך, את אוהבת הצטרובלים על הקרקע או על עץ תלויים. את בהחלט אוהבת הצטרובלים שנושרים בתוך ליבה מחפשת צנוברים. הצטרובלים נופלים מעץ המחתים, מעץ האורן, את אומרת. לפעמים מוצאת אחד ענק ומתפארת. הצטרובלים קטנים בהמונים, אוספת בשתי ידיים את אלו תקחי איתך לבית. כי את אוהבת הצטרובלים מן הפסגה מתגלגלים, על הקרקע מטיילים. הם באים לשחק כמו עלים נושרים בסתיו, את אומרת, הישר מן הצמרת. ואני ראיתי היום הצטרובל יפה כמו יהלום, יכולתי להביא לך אותו כבר היום. אך היום אינך צועדת בגינה, היום קר ומעט עננה. עלה נושר שוחה על גל והצטרובל שנפל. חשבתי לעצמי, חבל, הצטרובל יפה כמו יהלום, יכולתי להביא לך אותו כבר היום. חיפושית וצו, כתבה ריקי זקן. חיפושית וצו נפגשו ביום שרב. השמש צחקה לה שם למעלה, והחום הכבד לא הפריע לחיפושית ולצו לצאת לטייל. הם נפגשו על שפת הדשא מתחת לברושים, שיחקו עם הצטרובלים
והרגישו צוהלים. חיפושית וצב על הדשא מתגלגלים, השמש שם למעלה שומעת אותם צוחקים, והשמש נשיקות שולחת לצב וחיפושית. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה, הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה, השמש תבשר שהגיעה העונה, היא תצא ותצחק שם למעלה, תפזר עננה, כן חיפושית וצב ידעו שהגיעה העונה. ובלילות קרירים של סתיו, חיפושית חושבת על צב, והאם צב כמוה מחכה לקיץ עכשיו? מה עושה צב בסתיו? והאם הוא מתגעגע אליה כמו שהיא אליו? האם בלילות קרירים של סתיו מחכה צב לקיץ? בלילות קרירים של סתיו הצב בעיקר שוכב על הגב, מסתתר בשריון, מתחמם בתוך גרביים, מחכה שהשמש תטפס גבוה לאמצע השמיים, ושוב יוכל להיפגש עם חיפושית הפצפונת, והם ישחקו על הדשא תופסת. בלילות קרירים של סתיו, חיפושית וצב מחכים ליום שרב. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה, הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה. חילזון ורוח, כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון, הביאה אימא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ואפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. דוב מחפש אור, כתבה ריקי זקן.
דוב הגיע לביתי. הוא רכה ברגליו ונכנס בצעדים כבדים. אמרתי, דוב הבעלת, לא כך עושים, לא מבעילים חברים. דוב במבוכה ביקש סליחה, אמר חשוך ביער ואי אפשר לראות דבר. שאל, האם יוכל לקחת מעט אור מכאן אל היער? ואני את היער אוהב במיוחד, אמרתי לדוב, אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. כן, אני את היער אוהב במיוחד, וכולם יודעים שבחושך מסוכן להיות לבד. ואם נעלם מן היער האור וכולם רואים שחור, זה קצת מפחיד, כי יש אויב ויש ידיד. אם נעלם מן היער האור, נדאג יחד שיחזור. בוא דוב, אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. דוב דאג ולא הרגיש בנוח. יד ביד נתנו זה לזה כוח. צעדנו בשקט כמו ננסים, הגענו ליער עם פנסים. צעקנו לחושך, אנחנו לא פוחדים, הרגשנו גיבורים עם הפנסים. הגענו ליער והיער מואר, רק אצל דוב החושך נשאר. פקח עיניים דוב יקר, הבט, היער מואר, חורש נהדר, מקושט באילנות. פקח עיניים דוב ותוכל לראות. דוב עוצם עיניים, אינו רואה דבר, זה החושך רק אצלו שלא נגמר. פקח עיניים דוב יקר, היער מואר. עצים ירוקים לרגליהם סנאים, רצים באים, צמרות נושקות לשמיים כחולים, ביניהם משחקים תוקים ירוקים. דוב שתה קצר, פקח עיניים ואמר, תודה חבר יקר, ביער הזה אני נשאר.